זכור את יום השבת לקדשו. התורה ממשיכה, ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, אבל לכאורה זה נראה כאיתור. שואל הגאון מווילנה, למה צריך לומר לנו את זה, שחייבים לעבוד בששת הימים הבאים? ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך. מסביר הגאון מווילנה כי יש בו דיוק הלכתי, משום שמסכת שבת דף ס"ט למדנו שאדם שנמצא במדבר והוא איבד את הספירה הנכונה של הימים, הוא נסחף מהים, הוא לא יודע מה התאריך, מה הוא עושה. הוא מונה שיש ימים, ואת היום השביעי הוא שומר כשבת. אבל הרב מוסיף שם שבששת ימי החול שלו, הוא לא יכול לעשות כל מלאכה, אלא רק מלאכה הנצרכת לקיומו. לכן כתוב אצלנו בפסוק, זכור את יום השבת לקדשו, אם תזכור ותדע בדיוק מתי נופלת השבת, ממילא ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, תוכל לעשות כל מלאכה, לא רק מלאכות הנצרכות לקיומך.